שאימא שלי מקיים, והנה אני כאן. מה, איך החיים? אני מחרה, למה? אז מה עושים? משכים את השפתיים וממשיכים. 20 שנה אתה מנתק קשר, ואז אתה בא ברעש גדול, מספר לנו סיפורי אלף לילה ולילה. כל מה שאני מחפש, צריך להגשת של חיבוק מכם. תמיד היית חרה גדול, אתה תישאר חרה גדול. היא תביט אליי, טובה וחכמה. אלוהים ישלם לך כל מה שעשית למשפחה שלי. היא שקטה כל כך, וכמו תמיד סולה. אני אוהב אותך, מבינה את זה? מבינה את זה? תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא אדמה. אח שלי, מה זה? אני חייב להאמין לו. מי שמחליט מה עושים, דני. אלוהים שיעזור לך אבא. אדמה, סדרה חדשה, בקרוב, בהוט 3, בהוט 3 HD ובהוט VOD.